אמרת להיעלם, מה זה להיעלם? מה זה להיעלם? מאוד פשוט, אתה יודע שאתה קיים. כן. יש מצב שבו אתה מפסיק לדעת שאתה קיים, זה נקרא להיעלם. למדתי את זה ללמוד. למוד זה שאתה עוזב את הגוף. עוזב. אתה רק עוזב, אתה יכול לחזור, עוד סיבוב אם אתה רוצה. אתה עדיין מודע לעצמך. יש להיעלם, בראשו מחקו אותך מהרצף. כאילו מהרצף, כאילו עשו דילית, אבל גם עשו דילית כאילו מההתחלה, כאילו מחקו אותך, אבל מהמופע הראשון שלך. כאילו מחקו אותך מכל הרצף. וואו. לא יודע לחבור, לא תקשה לי להבין. לא כל אחד כנראה רשאלה לחבור את זה. מה אתה לא מבין? וגם על זה יש פרק שמסביר על הנושא של הלהיעלם, פחד להיעלם. יש פרק ספציפי שמסביר על בן אדם שמפחד להיעלם. גם על זה, בוא נראה אם יש באמת. אורן שאלתי. תראו, זה שיש, זה ברור שיש, השאלה היא רק איפה יש, באיזה פרק. זה שאומר לך, זה שיש פחד כזה. כן. כבר אתה יכולה להיעלם, לא תעלמי. מה? לא, לא, תעלמי ויהיה לך יותר יותר טוב. מה אתה מחליט לה? זה בעמוד 57, תקשיבו, זה בספר השני, זה בספר השני בעמוד 57, להיעלם, פחד להיעלם ולא להיות קיים, איך להישאר קיים תמיד, לגבי הפחד של האדם להיעלם. יש על זה פרק בעמוד 57. כל מה שאתם רוצים יש פה בספר. עכשיו, זה על הדברים שאף אחד לא מתעסק בהם, אף אחד לא מתעסק בנושאים האלה, שהכל מסודר. עם הסברים, הכל מסודר, רק צריך לשבת לקרוא.